אחרי שנעדרתי לתקופה, החלטתי שנמאסתי להסתתר והחלטתי להודות שגם אני בפיתות. כל חיי הייתי לבד, אבל סוף סוף יש לי קהילה. אחי, תגיד, יש לך איך לארגן אותי באיזה אלכוג'ל? אחי, שומע רגע, יש לך אולי איזה כיוון לאיזה מתכון טוב? אחי, כל מה שרושקנתי מהסופר פה. תגידו רגע, מה יש טוב בלראות בנטפליקס? תודה רבה. סוף סוף אני חלק ממשהו. איך אתה רוצה שאני אשאיר לך את הטיפ?